שלום חיים. שלום אורי, אני שמח להמשיך את שיחתנו המרתקת של הפעם הקודמת. אני מבין שהעלית אותה, ואני מאוד שמח להמשך השיחה היום. לא רק שהעליתי אותה, אלא שהיו תגובות מאוד טובות ברשת, וגם אנשים שפגשתי מאוד מאוד הגיבו בהתלהבות. עכשיו, מקווה שלא נאכזב אותם בפרקים הבאים. איזה נאכזב, להפך. אנחנו דיברנו, זה רק מבוא מה שדיברנו. כן. מה שאמרנו שהפעם אנחנו נדבר על המשפט שלך, על כל האירוע, נקרא לזה על תפירת התיק. בוא נתחיל. כן, אני קראתי לזה, ואני חושב שזה ראוי שנגיד את זה, אני קראתי לזה המשפט. והמשפט מזכיר כמובן את הספר הידוע של פרנץ קפקא, המשפט, כי זו הייתה סיטואציה קפקאית, והמוטו הוא השקר הופך לסדרו של עולם, מתוך יוזף קוף, המשפט, מאת פרנץ קפקא. תראה, אני רוצה להגיד משהו, המשפט שלי הוא מקרה פרטי של כל מה שדיברנו בפעם הקודמת, בעיקר בקטע על הפרקליטות. ואני אני אומר, אני שורה, אני חוליה בשרשרת, שכפי שתיארתי, של נאמן ורפול וריבלין וליברמן וקהלני. וקהלני, כל אלה שדיברתי עליהם, אז אני פשוט חוליה בשרשרת, שאני הצלחתי גם לתפוס אותם על חם. אבל המקרה שלי הוא מאפיין, כי בכל התיקים האלה נפלו פגמים אדירים, פגמים, וזה בתיקים של שר משפטים ושל שרים. כלומר, תאר לך, אם הפרקליטות מפשלת בתיקים מהסוג של ראשי מדינה, מה הסיכוי של מה שקורה, אזובי העם, לא הם אזובים, בתיקים רגילים? הרי הדברים האלה, אם הם קוראים לי, הרי הם יודעים שאני איש חזק, שנתניהו איש חזק, שאנחנו נגלה את הכל, ולמרות זאת הם מפשלים שוב ושוב. ולכן כשאני, למשל, אני רוצה להגיד, כשאני מדבר על התיק של נתניהו, שוב ושוב נחשפים דברים בלתי סבירים. רק השבוע קיבל השופט שטיין החלטה, שקובע דבר דרמטי, אני לא יודע איך זה ישפיע על המשפט, כי התרגלנו כבר שהכל עובר. אבל השופט שטיין קבע, שופט בית המשפט העליון שטיין, שהיה תיק אלף ישן. ותיק אלף הישן ביקשו הסנגורים של ביבי לקבל את החומר, ובית המשפט סרב, הפרקליטות סרבה, בית המשפט המחוזי סרב. ושטיין הפך את ההחלטה. אבל מה שיש בתיק אלף הישן, שבעתיו לא הוגש כתב אישום, זה לא חשוב. חשוב שהתיק הזה, אין מחלוקת, יתנהל מבלי שקיבל אישור של היועץ המשפטי. לא בכתב, ואפילו לא בעל פה, ואפילו לא הסכמה מהותית, כמו שהם המציאו. אין מחלוקת. כלומר, הפרקליטות פעלה, בניגוד לחוק יסוד ממשלה, שקובע שחקירה כנגד ראש ממשלה, הם חייבים, חייבים, לבקש אישור מהיועץ המשפטי. רגע, אבל, רגע, אבל אם כך, צריך לפסול את כל המשפט. לא יפסלו, אבל אני עכשיו לא עוסק בתיק נתניהו, מה צריך או לא. אני מראה לך את רמיסת הזכויות הנאשמים שנעשית בתיקים של ראשי מדינה. לא רק בתיק, בעניין הזה. ופה יש החלטה, אפילו אי אפשר להתחמק ממנה, של הפרה של הפרקליטות של חוק יסוד. אבל דרך אגב זה לא, גם כאשר חקרו את השופטת בפרשה של אפי נווה, אין מחלוקת שלא ביקשו אישור של היועץ המשפטי, אי אפשר לפתוח חקירה נגד שופט בישראל, שופטת, בלי אישור של היועץ המשפטי. ואז כמובן אנחנו נגיע ונראה עד כמה במשפט שלי, הדברים האלה היו חמורים, חמורים עד מאוד. המשפט שלי, אני רוצה גם להגיד איך נהייתי שר משפטים. אני הייתי בקדימה, וכשאהוד אולמרט נבחר לראש ממשלה, הוא קרא לי
ושאל, איזה תיק אתה רוצה? אמרת לו, אני מבקש את תיק המשפטים. אמר לי, למה? אתה יכול להיות שר אוצר? אמרתי לו, אני רוצה לעשות שינוי במערכת המשפט בדיוק כפי שרציתי, כפי שעשיתי במערכת הבריאות. מכיוון ש... ותיארתי, זאת אומרת, אני באתי עם המטען שתיארתי. הרי הם מנסים באמצעות השופרות שלהם להגיד שאני, יש לי ונדטה נגד מערכת המשפט. זה הפוך. המערכת סילקה אותי כי אני בחודשים הספורים שהייתי, אני כמעט כל יום עשיתי שם שינויים. כל יום רציתי לעשות שינויים. והם, הפירוט שלהם גם הופיע בספר, שאיזה שינויים הספקתי לעשות, והם הבינו שאני עומד לבצע את מה שאני אומר, ואז בא מה ואז קרה מה שקרה. עכשיו אני רוצה להגיד שיהיה ברור, המעשה שעשיתי הוא לא ראוי, אסור היה לו, מבחינה ציבורית פסול, ומעולם לא התגעתי בו, אבל בינו, בין המעשה הבלתי ראוי הזה, לבין עבירה פלילית, לא היה דבר וחצי דבר, ומעולם, מעולם לא עמד לדין אדם, יש אומרים לא בארץ ולא בעולם, בנסיבות המקרה כפי שהיה לי. והמקרה, רק אני אזכיר אותו בקיצור, המקרה שהיה כך היה, אני הגעתי לפני ישיבת ממשלה, ערב ההחלטה לצאת למבצע למלחמת לבנון השנייה, והייתה שם קצינה, והיא פלירטטה איתי לפי עדויות של כולם, ואני פלירטטתי חזרה, ובאיזשהו שלב התנשקנו, והמתלוננת, הקצינה, תיארה את המעשה כך, שזה מדהים. זה היה אחד, שתיים, כשהרגשתי את הלשון שלו על השפתיים, התקתי את הופסקה הנשיקה, נרתעתי ובכך הופסק העניין. זה הסיפור מפי המתלוננת. כלומר, האגדת העם הזאת, שהשופטים, שתכף אדבר עליהם, עשו מה שעשו, וכתבו שאני החדרתי לשון, לדברי המתלוננת, בבית המשפט לא היה ולא נברא. זה למה מדהים. למה בכלל תזכיר את הסיטואציה? היה איזה שמחה, הצלחתם במשהו, לא? לא, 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 היא ביקשה להצטלם איתי, והצטלמה איתי גם התמונה הזאת, היא נמרחה עליי, ראו לי את התמונה, היא נמרחה כולה עליי, היא ביקשה להצטלם איתי, ואז היא נכנסה אחרי כן לחדר, ובחדר בה התנשקנו, ואני הייתי משוכנע שהיא הסכימה, וזה היה בהסכמה, יתרה מזאת. לאחר הנשיקה, שכאילו זה אירוע נורא, היא ביקשה את הטלפון שלי, והיא אמרה למפקדת שלה, אני ביקשתי את הטלפון שלו, כי רציתי לחזור מחול, ורציתי לעבוד איתו, להתקשר אליו ולעבוד איתו. אני מניח שבחורה שגבר תוקף אותה, זה לא הדבר שהיא רוצה ממנו טלפון בשביל לעבוד אצלו. אבל אלה, אני אומר, זה פחות, אני לא רוצה להיכנס לאירוע, כי הקצינה היא פחות מעניין. ועל הנושא הזה, ישבו והחליטו לקיים חקירה והזנות, ושחטו, אימו עליה, שתגיש תלונה, היא לא רצה להגיש תלונה, אימו עליה, מירי גולן והקצין השני, ערן קמין, אימו עליה, שאם היא לא תגיש תלונה, אתם שומעים? אם היא לא תגיש תלונה, אני אגיש נגדה תביעת דיבה. כלומר, שחטו ממנה את התלונה באיום שקרי. בית המשפט אמר שהם חצו קווים אדומים בכך. זה לא הפריע לו להמשיך, אבל חצו קווים אדומים בעניין הזה. והתחיל המשפט. רגע, רק עוד משפט אחד. תגיד לי, אחרי זה מאז יצא לך להיפגש איתה? לא, חס וחלילה. לדון בעניין? לא. אם הייתי מנסה להיפגש איתה, היו מעמידים אותי לדין על הטרדת עד בדיעבד. לא, אחרי שהמשפט, אחרי, אין דבר כזה, גם אם אתה בא, עצם הבקשה לדבר איתה, אולי הם היו יכולים לבוא ולהגיד,
אבל אני, שאני מבקש להזיד, לא היה לי עניין, כדומה, אילו הבעיה. העניין הוא המערכת. כן. ואז מעמידים אותי לדין על העניין, על הנשיקה הזאת, ואחרי כחודש מתגלה, אני עושה הכל בקיצור, כי הפרק הזה מופיע בספר כסיפור. לא, לא, אל תעשה בקיצור, כי רוב אנשים לא קוראים. יש שקוראים. אז אני יכול... תן את כל הפרטים. אתה רוצה שאני אקרא? לא, לא, אל תקרא, תשמע, אתה מכיר את הפתגם הצרפתי שאלוהים נמצא בפרטים הקטנים. כן, אבל אני הולך לפרטים המשמעותיים. אוקיי. ואז מתברר, פתאום, צלצל אליי איזה יום מישהו שמאז אני קורא לו גרון עמוק, והגרון העמוק הזה מספר לי שהיו הזנות סתר, שלא הוגשו לבית המשפט. והם העלימו את הזנות הסתר ממני. אין לי ספק, אם היה לי את הזנות הסתר לפני המשפט, לא היה מתקיים משפט. ובהזנות הסתר רק אז, התגלה כל מה שסיפרתי, על האיומים עליה, על השקרים, על הדרך שבה הם הוציאו את זה, ואיך הם העלימו בזדון. ערן קמין ומירי גולן, והפקליטות העלימו בזדון את חומרי החקירה הקריטיים האלה. ואז שבה פנינו לפרקליטים, לפקליטה, ואנחנו אומרים, האם שואלים אותם, האם היו הזנות סתר? והם עונים לי, לא היה ולא נברא, אפילו משל לא היה. ואני אומר לעורך דיני, בבקשה, תשאל אותם שוב, כי אני מודיע לך שהיו, ושוב הם מכחישים. ואז עוד פעם, ורק אחרי הפעם השלישית, אומרים, כן, סליחה, סליחה, טעינו, ויהיו הזנות סתר, והן מאוד רלוונטיות למשפט. כלומר, ניסו להכחיש, אם לא היה גרון עמוק, לא היינו יודעים את כל המסכת, איך הם קיללו אותי, ומה הם אמרו עליי, שאני זבל, ואני חלאה, ואנחנו, ואיך היא אמרה, מירי גולן אמרה, אני רוצה לראות אותו ככה, עשו את התנועה הזאת ככה, שלא יהיה לו מוצא, ואל תדאגי, לא רק את תתלונני, אלא גם 10 אחרות התלוננו, והוא אסור שהוא ימשיך להיות שר משפטים וימנה נשיאת בית משפט עליון. כל זה, אומר ציין שם, כל זה העלימו. אבל בסוף זה מתגלה. ואנחנו באים, פונים ליועץ המשפטי מזוז. ואנחנו אומרים לו, אנחנו מבקשים להפסיק את המשפט ולקיים דיון ושימוע. תוך 24 שעות או 48 שעות, עונה היועץ המשפטי הזו, זה היה הכל בתום לב. זאת אומרת, אני... שנשקתי אותה וחשבתי שהיא מסכימה, זה לא בתום לב. אבל הם שאלימו ראיות חד משמעיות, זה בתום לב. כי הם תמיד, הם בני אלים ואנחנו, והם מעל ומעבר לכל חשד. והתברר עוד דבר, אני מסיפר אותך לטלפון, אנחנו לא ידענו על, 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 על כך, על העדות של של על זה שהיא רצתה לעבוד איתי ובקש את הטלפון. ואז מתברר שהמפקדת שלה, שאיש לא חשד בה, סיפרה בריאנון. אומרת, תראי, אומרת לה טובת, אני פניתי למירי גולן עוד לפני המשפט, ואמרתי שיש לי פרט מהותי לספר. והיא סיפרה להם את סיפור הטלפון, שהיא ביקשה ממני את הטלפון בשביל לעבוד איתי, פרט משמעותי מאוד לכל הדעות. ואז אמרו, לא, תעשי את זה בריאנון, אחרי שהמשפט כבר התנהל חודשיים. כלומר, גם את זה הסתירו. בתום לב. כמובן, הכל בתום לב, וכל, וכמובן, בלי שום כוונה, ורק האמת נר לרגליהם, וכל מה שצריך. ואז התנהל המשפט, אני לא אלאה אתכם, אבל אני אגיד את זה כך, במשפט עצמו, כל העדים, כולל עדי התביעה, בגדול אישרו את גרסתי. ובפסק הדין שהשופטים כתבו,
הם האמינו באופן טוטלי למתלוננת, ופסלו את כל שאר העדויות. העיד לבותי תת אלוף, העיד לטובתי מזכיר הממשלה, בא בן אדם שלא הכרתי, קצין שעבד איתה לפני כן עם המתלוננת, והוא בא להעיד על ההתנהגות שלה, והוא לא רצה להעיד, ואני לא הכרתי אותו, התחננתי בפניו, תעיד, והוא בא להעיד, וגם את העדות הזאת הם פסלו. את כל הכל, אבל השיא השיאים היה שאבא שלה והמפקדת נתנו גרסה שסתרה לחלוטין את תיאור המעשה של כפי שתיארה אותו המתלוננת. וכששאלו את המפקדת, האם מה שאמרה המתלוננת תואם את מה שסיפרה לך, המפקדת אומרת, לא, לא, בהחלט גרסה אחרת, ואת אותה גרסה גם סיפר אבא שלה. מה אומרים השופטים? אנחנו אפילו לאבא שלה והמפקדת לא מאמינים, הגרסה שלה היא בעל הכל. כלומר, לא היה דבר בשום מקרה שהם הסכימו לעשות את זה. בסוף הם, אני לא אעלה בפרטים, כי זה פרטים כבר, אפילו מכיוון שהם לא יכלו להרשיע אותי בכוונה, כי הם קבעו שלא הייתה כוונה, הם לא קבעו בתכנון, אז הם הרשיעו אותי כי הייתי פזיז, שזה המצאה שלא קיימת במקרים כאלה. ואז הם יפנו לספר משפטי, אני מנסה לדבר באופן פופולרי יותר, שבספר משפטים, ששם קובעים שזה יכול להיות פזיזות. רק מה, הלכנו לקרוא מה יש בספר, ואז התברר שכתוב ההפך ממה שהם כתבו. לא פלא, שפה אני רוצה שאחרי פסק הדין הזה, העוד אגדה שאני לא התנצלתי. רגע, יש לי משהו לפני זה. כן. אתה בא ואומר שנגיד הגרסה של המתלוננת הייתה שונה מאבא שלה ומהמפקדת שלה. נכון. יש פה בעיה, והבעיה היא שהרי בעצמה לא רצתה להעיד, ומירי גולן שהייתה מין מפקדת של להב, או איך קראו לזה, 423, זה היה יפה. אותה מירי, אז אולי המספר אחר. לא, רק אני אראה למצלמה את התמונה, איך היא נמרחת עליו. השאלה היא זאת, אם מה שעולה, אתה שומע אותי, מה שעולה מתוך הדברים שאתה אומר, שבעצם המתלוננת לא רצתה, בסופו של דבר נתנה עדות מאוד חמורה נגדך, מה המשמעות של הדבר שמירי גולן הכתיבה לה את הדבר הזה? היא לא נתנה עדות חמורה נגדי, סיירתי לך איך היא תיארה את הנשיקה. מי שבא ואומרת שזה אירוע, האירוע היא תיארה אירוע שהיה אחד, שתיים, ובזה הרגשתי את הלשון על השפתיים, ונרתעתי ובזה זה נגמר. זה... רגע, אבל איך אתה מסביר את זה שהעדות של האבא ושל המפקדת הייתה שונה? מה ההסבר לזה? אני לא בא לעזוב, זה באמת לא חשוב, הכל פה, זה פסק לא, דין. לא, כי אם מירי גולן הכתיבה לה את זה, זה בהחלט חשוב. זה לא חשוב, כי זה לא חשוב, איך אני אמרתי, אם הייתי מביא וידאו שמוכיח את חפותי, הייתי מורשע. כן, אדם, רצית לשאול משהו. כן, מירי גולן... אני רוצה לבוא, אז היה פסק דין. מירי גולן זו אותה חוקרת שראינו בטלוויזיה צורחת, זה מקלל את ילד קטין שהיה חשוד ברצח בכפר סבא? אני לא זוכר, אבל היא בבית המשפט עצמה שנחשף שהיא נמנעה מלהביא את העדויות, בית המשפט ביקר אותה קשות, היא יללה ובכתה. בעדותה, שאמרו לה שזה נחשף, ושאלו אותה למה הסתרת את זה, אז התחילה לילל ולפקוד. אבל זה פחות חשוב. אבל אני רוצה להגיד, לספר לכם מה אמרו, וזה מאוד חשוב, אנשים שאפילו לא קרובים אליי הפסק הדין. פסק הדין הזה, אף אחד לא נתן לו גיבוי, הוא נראה מופרך, אבל אני רק אצטט את מה אמר פרופסור קרמניצר. הוא לא מאוהביי ויקיריי, הוא מומחה בעל שם עולמי, והוא אמר, הוא קבע שהתנהגות המערכת המשפטית, בראשותו של מזוז הייתה חצייה חמורה של הגבולות, דבר שלא יעשה, התבטאויות הללו לא תקניות, כולל הברכה שיצאה מהפרקליטות לבית המשפט על הרשעה של רמון. קרמניצר המשיך ואמר, בית המשפט כתב הרבה מאוד עמודים
על דבר שאפשר לכתוב אותו בשניים או שלושה עמודים, ולא התמודד התמודדות משפטית ראויה עם השאלה של היסוד הנפשי, הוא עמיד איזה מבחן שהוא לא של מבחן החוק. קרמניצר, הפתעה עם הרשאה, הייתה הרשאה על פי דין. פרופסור ג'ורג' פלצ'ר, ואני מתנצל, זה לא היה פוזנר בפעם הקודמת, זה היה פלצ'ר, מגדולי המשפטנים הפליליים בארצות הברית, טען בתוקף, הרושם במקרה רמון הוא שהשתמשו בהליך פלילי כדי להשיג תוצאה פוליטית. אם השופטים כאן היו מבינים משפט פלילי, היה עליהם למחוק את האישום על הסף. פרופסור אמנון רובינשטיין הצטרף גם הוא למבקרים וכתב מאמר שכותרתו חושף הפגמים. הוא ביקר בחריפות את התביעה הכללית ואת השופטים. מאמר מערכת של הארץ, אני דווקא נותן אנשים כאלה שכותרתו החמרה גובלת בהטרדה, ביקר קשות תחרת הדין וקבע, המשפט הפלילי היה צריך להדיר את רגליו מהמקרה הזה. זה עוד היבט של הפיכת החברה הישראלית למשפטנית עד זרה, והעברת ההכרעה בעניין מוסר והתנהגות לשופטים, כאילו דעתם בשאלה מה מעורר גועל ומיוס חשובה יותר מדעתו של כל אדם אחר. שלא לייחוס, שופטים רבים הגיעו ביקורת על הכרעת הדין, ומי שיצא נגדו בגלוי הייתה שרה סירוטה שהייתה שופטת מחוזית בפרקליטת מחוז. ודני פרידמן בספר שלו, הארנק והחרב, מספר שבפגישה שנכחו גיא רוטקופף, מנכ״ל דעה של משרד המשפטים, ומשה לדור, שבעת הפרשה היה עורך דין, מונה כעבור זמן לפרקליט המדינה, סיפר לדני פרידמן לדור, כי מיד לאחר קריאת הכרעת הדין בענייני, הוא התיישב וכתב את נימוקי הערעור, ללמדך עד כמה שגויה הייתה הכרעת הדין. ראוי גם להגיד שדני פרידמן עצמו, שהוא משפטן עתיר פרסים, ובראשם פרס ישראל למשפטים, כתב, היועץ המשפטי ופקליט המדינה נכשלו בעמדה לדין, ללא יושר מספיק, אולם הכישלון החמור ביותר של בית המשפט, שבמקום להגן על מי שלא היה מקום לעמידו לדין, החליט להרשיעו ולהרוס את חייו ללא יסוד מספיק בחומר הראיות. אני חושב שזה הדבר החשוב. תראה איזה אנשים, באיזה רמה, חשבו שהדבר הזה היה, שהמשפט הזה, כמו שכתב דני פרידמן, היה משפח. אבל אני, והם הרשיעו אותי, והרשיעו אותי במילים חריפות, שלחו אותי כמעט לאיש הדין. ואז הגיע גזר הדין. ופה, סרפרייז, סרפרייז, הפתעה, השופטים שלאורך כל המשפט עד פסק הדין, היו עוינים כלפיי בצורה שקשה לתאר, היה פתאום, גיליתי שופטים חדשים בדיון בגזר הדין. התייחסו אליי ואל פרקליטיי באמפתיה, ונענו לבקשתי למנות קצינת מבחן, זכות המוענקת בדרך כלל למי שעבר עבירה ראשונה. שעברו נקי ויש סיכוי לשיקומו. ואותם קציני מבחן המליצו להרשיע אותי ללא עבירה. יש כזה הרשעה, יש עבירה ללא הרשעה. והם המליצו את זה, בדרך כלל מקבלים. ובסופו של דבר, החליטו השופטים, הכרעת דין שאלתה על נס את אישיותי, הם קבעו כך, שפעילותי הציבורית נזקפת לזכותי, והיא נלקחת בחשבון בבינו להחליט על גורלו של נאשם. למרות שהם לא קיבלו את החוות דעת של הקצינה, התביעה שביקשה להטיל על קלון, שלא אוכל לחזור לחיים פוליטיים, השופטים דחו כמעט בבוז וקבעו, תקשיבו טוב, שהמעשה היה חד פעמי, בלתי מתוכנן, בוצע על ידי הנאשם בעקבות שיחה חסרתם, במצב נפשי של אדישות. המעשה נמשך 2-3 שניות ונפסק מיד. והנסיבות הכוללות של ביצוע עבירה אינן מצדיקות כי יש בעבירה משום קלון. כלומר, הורשעתי ללא קלון, והם קבעו שעונשו של הנאשם צריך להיות מזערי, באופן שהנזק העתידי שיגרם לו יעמוד ביחס ישיר למהות עבירה ונסיבות ביצועה. והשיא השיאים היה שהם קבעו במפורש, המקום לציין שבזירת הדין
אנחנו לקחנו בחשבון סעיף 42א לחוק יסוד הכנסת, והתאמנו את העונש לאמור בו. מה המשמעות של האמירה הזו? שאסור שגזר הדין יפגע ביכולתי לחזור לכהן בכנסת בממשלה. מותאם לגזר הדין, העונש היה מזערי, 100 שעות שירות לתועלת הציבור, ומתן פיצויים למתלוננת בסך 15,000. ואז אתם בטח שואלים את השאלה, למה לא ערערתי? כי אני פחדתי, שגם התביעה תערער, ואני כבר איבדתי אמון במערכת המשפט ובשופטים, וגם מהסיכוי אחד לאלף שאני יורשה עם קלון, לא היה שווה לי. למעשה ההרשעה הזאת לא חסמה את דרכי לשום מקום. למה? והיא לא מנעה ממני, וחזרתי לממשלה, כמשנה לראש הממשלה. היו עתירות לבית המשפט. היו עתירות לבית המשפט העליון, בגץ, שאני לא אחזור. והבגץ דחה וקבע השופטת, והשופטת פרוקצ'ה קבע שזה מעשה חד פעמי שאיננו מעיד על פגם מוסרי מובנה. וזה מה שקבעו, חזרתי לממשלה, וקיינתי כמשנה לראש הממשלה, מילי תפקידים משמעותיים בתהליכים המדיניים, ולאחר מכן נבחרתי לכנסת התשיעית, לכנסת ב-2009, ואחרי כן אני פרשתי מרצוני מהכנסת לאחר מספר חודשים, מסיבות אישיות, כי לא היה לי אתגר יותר. אבל אני רוצה לבוא בספר, יש פרק, שאחרי בבית המשפט נקבע שמכיוון שהתגלו כל כך הרבה דברים, בית המשפט אמר שרק בגלל ההבטחה של ראש יחא ניצב דנינו, הם לא קובעים שהיה זדון, והוא הבטיח שתהיה ועדת חקירה שתחקור את כל האירועים שהיו סביב המשפט שלי, ולמה, מה היה עם הזנות הסתר, ולמה לא קיבלתי את החומרים. ואני רוצה לומר, כולם שואלים, מה קרה בין פסק הדין לגזר הדין? איך הכל השתנה באווירה? פסק הדין קבע שאני ראוי לדיראון עולם, לקלון, ולמעשה ראוי לגלות לאיש עדים חברתי. ובפסק הדין, גזר הדין העלה אותי על נס, אמר, כמעט אמר, אין בן אדם, זה משהו מינורי. ואז נספר לכם סיפור, מופיע בספר. זה גם מטריד בחירה מאוד בבית המשפט העליון, והיא שאלה, בחירה בבית המשפט השלום, בחירה מאוד, איך את מסבירה את הפער בין מה שקרה בין גזר הדין לפסק, לבין פסק הדין לגזר הדין? את מי שאלה? את מי שאלה? אני אומר, בחירה מאוד, הבחירה מאוד בעליון, שאלה בחירה מאוד בבית המשפט השלום בתל אביב. ואז היא ענתה לה, באה אלישנה, וראוי להתעכב. את הכרעת הדין, אמרה לה הבחירה מהשלום, הם כתבו עבורך, כלומר עבור הבחירה בעליון. ואת גזר הדין הם כתבו עבור שר המשפטים שהיה דני פרידמן, שמונה לאחר מכן. כלומר, מה הייתה הבחירה הסביר על הבחירה מהעליון? כי למעשה הכל נבע מהמוטיבציה האישית של השופטים ששפטו אותי, שכולם היו מועמדים למינוי בבית המשפט המחוזי. והם חשבו שאם הם ירצו את דורית בייניש בעליון, אז הם אז יהיה להם סיכוי להתקדם. אחר כך שהגיע דני פרידמן, כבר בתקופת פסק גזר הדין, הם רצו לרצות את שר המשפטים דני פרידמן, שיחזיק בדעה שהכרעת הדין הייתה שגויה. כך התקבל פסק דין מופרך ו
שקשה לתאר, כל הדברים אני כתבתי, אמרתי, אבל עכשיו אני מגיע באמת לדבר שהוא הכי חשוב בינו. חיים, יש מצב שהם כתבו את, את פסק הדין כזה כליל כדי שלא תערער? לא, יכול להיות, יכול להיות, אבל אני לא חושב שהם כל כך מתוחכמים. הם כתבו את זה כפי שאני חושב, כי הם רצו לבוא ולרצות את דני פרידמן, אמרו, הנה, תראו, אנחנו עכשיו בסדר היינו איתו, ותקדם אותנו למחוזי. אבל, לאחר הסתיים המשפט, חזרתי לממשלה, ואז התחילו, ואז מונה, לא מונתה ועדת חקירה, מונה שופט מחוזי בשם ברנר לחקור. ואז הופיעו עדים. ואז מופיעה, תראו טוב, רות דוד המושחתת, ואומרת, ביי לישנה, לשופט ברנר, בחקירת דרמון כל האמצעים היו קשרים. וכן, היו קשרים. עכשיו, השופט בסוף קובע שאומר, גם לא היה לו סמכויות, אומר, הייתה רשלנות ממשית, והייתה פגיעה קשה בהגנה כשלא הביאו את חומרי ההגנה. אחר כך מינו את השופט ורדיזיילר לבדוק מה לעשות בדוח הזה, והוא קבע שכל מה שמצא השופט ברנר זו רשלנות שעולה עד כדי זדון שצריך להקים ועדת בדיקה. ועדה בכנסת קבע פה אחד על דעת כל החברים מכל סיעות הבית שצריך להקים ועדת בדיקה. ואז ביקשנו להקים ועדת בדיקה בממשלה. ואז מני מזוז איים על השרים, שאוי להם הם יצביעו בעד ועדת בדיקה. בניגוד עניינים מוחלט, כי הייתה צריכה להיות, כי הוא היה צריך להיות הנחקר בוועדת הבדיקה. והוא מאיים על השרים. והייתה, רוחמה אברהם הייתה השרה, והיה תיק תלוי ופתוח בשיטת להחזיק בגרון, ואז אמרו לה, עדיף לך לא לבוא. והיא שאלה אותי, מה לעשות, חיים? אני רוצה להצביע איתך. אמרתי, רוחמה, את ידידה יקרה, אל תסתכני, עתידי לכם, הם ינקמו בך. עכשיו, כל אלה שהיו בעד, והיה להם תיקים, כולל פועד, בפתוחים, להם הוא התיר לבוא, ואכן סגר את חלק מהתיקים אחר כך. בתוך איומים. הכל מופיע בפרטים, בסקרים, זה לא... ואני בא, ובסוף, ואז אני בא ואומר, אני אומר לאנשים, גברתי תת ניצב, את גלן, בספר, שאת העלם בזדון וכהנה תחילה, את השיחה שהתקמח בינך ובין המתלוננת, ואת העלם בכוונה תחילה את האזנות סתר, את... ואחר כך אני מאשים את ערן קמין, שלמרבה הבושה הוא עד היום תת-אלוף, ואני אומר עליו שהוא עבריין סדרתי. רגע, מה זה תת-אלוף? הוא במשטרה. הוא תת-ניצב. כן. והאיש הזה, הוא בושה ללבוש את המדים, הוא שיקר מעל דוכן העדים, העלים ראיות בזדון. הוא אומר בוועדת חקירה, בוועדת בדיקה, הוא אומר, אני לא עורך דין של רמון, אני, זאת אומרת, לא צריך לבדוק את האמת, הוא אומר בשפתו, במילותיו, זה מתועד, אני לא עורך דין של רמון, כלומר, כל מה שבעד רמון, אני לא צריך להביא לבית המשפט. הרי זה מזעזע, זה מי שקורא את הפרק הזה, הוא לא, נופלות לו, הלסת נופלת. אבל מה שחשוב, ואת מני מזוז, שופט בית משפט עליון, ואני קובע שהוא עבריין לכאורה. עכשיו, כל האנשים האלה, זה כתוב, זה ספר שהתפרסם, או שתתבעו אותי דיבה, או שאל תעשו בשום דבר ציבורי. מני מזוז, אני קובע, אתה עבריין לכאורה. אתה איימת, אתה פעלת בניגוד עניינים, אתה ניהלת מסע של סוביודיצה, כל הדברים, אני מפרט את כל העבירות שהוא עבר, עבר ארבע עבירות משמעותיות לכאורה. אתה היית שופט, עכשיו רק סיימת את תפקידך כבית משפט עליון. תתבע אותי. אתה יודע שאתה לא יכול לתבע אותי. אתה שקרן ואתה עבריין.
ואני מבקש שתקבע אותי. חיים, תחזור לך בבקשה על ארבע עבירות לכאורה שאתה טוען שהוא עבר. אני אבוא, אתה רוצה, שאתה רוצה את מזוז, נכון? כן. אני אגיע רגע לקמין. קמין זה עבריין סדרתי של הפרשה. הוא שיקר בעדותו בפני מבקר המדינה, הוא עבר על חוק הזנת סתר, הוא בזדון העלים ראיות, והדיח בעדות מעשה מגונה, בצמוד להדחת עד. על סמך העדות הזאת, נקבע כי קמין עשה שבת לעצמו כשהפר את הוראות פרקליט המדינה. זה קמין. אבל עכשיו אנחנו נעבור דווקא, נלך למזוז. אז ככה, מני מזוז, הרי שהוא ישב והחליט להעמיד אותי לדין, הוא ידע שיש הזנות סתר. הוא לא שאל מה היה בהזנות סתר. ולכן הוא החליט להעמיד אותי לדין, בעבירה של ברשלנות שמגעת עד כדי זדון, כי הוא לא טרח לבדוק את תוצרי הזנת הסתר לפני קבלת החלטה להעמיד לדין שר משפטים מכהן. עכשיו אני אלך למזוז. עכשיו, כאשר נתגלו, ביקשנו ממנו להפסיק את המשפט ואפשר לקיים מאוד שימוע, אז אני אבוא, לאחר שלושה ימים הודיעו כי הטובות במשפט, הטעויות נפלו בתום לב. זה תוך 48 שעות. אני שואל אתכם, תוך כמה זמן, אם שר בישראל היה כותב שלושה מכתבים שקריים במערכת שקשורים לניהול משפט, כמה שנים היה לוקח עד שהיו קובעים אם זה, שזה בתום לב, ומה הסיכויים שלא היו מדים אותו לדין על כך? בכל, אני מאשים את מני מזוז שהוא חיפה על הפרקליטות ועל המשטרה שהיו אחראיות לתפירת התיק נגדי וגיבה את ההתנהלות ואת פעולותיהן, וזה עבירה של שיבוש הליכי משפט. עכשיו, הוא ניהל מסע הדלפות מתוזמן יומיומי בזמן המשפט, והוא מנע שלל הדלפות. היה אני יכול בשלבים קריטיים. עכשיו, נקבע כבר בבית המשפט העליון, גם אם נאשם מדליף ועובר על עברת סוג יודיצה, אז סלחנים. אבל שגורם ממלכתי כמו יועץ משפטי עובר על עברת סוג יודיצה, צריך להעמיד אותו לדין. יש פה דוגמאות לכל הדברים האלה. אני רק אתן רק דוגמה אחת. הוא בא ואמר לשופטים, אם מבחינה ציבורית חיים רמון לא יוכל לחזור למשרד המשפטים, גם אם יזוכה מחמת הספק, הוא פחד שאני יזוכה, אז הוא כבר נתן הוראה לשופטים, גם אם תזכו אותו, חס וחלילה, שזה לא יהיה מחמת הספק. עכשיו הוא בא ואומר, אם רמון יזוכה, היה ברור לנו שאם יהיה זיכוי תוצאה להיות אכסנית למערכת, יהיה צונמי, המערכת מעל הכל. כן, הזיכוי שלי היה הרסני לכל תופרי התיקים, לרבות מזוז ופרקליט המדינה דאז שנדר. אלה שני אנשים, אני גם אומר, לדבר נגד דורית, אני מאשים את דורית בניש ואת דנינו, אבל הם, אף אחד מהם לא בתפקיד ציבורי, ואני לא רוצה להיכנס לכולם. כולם עברו עבירות פליליות לכאורה, ואני מאשים אותם. לגבי דורית בנש, כדי ללויג, היא עברה עבירה אתית, היא לא עברה עבירה פלילית, עברה עבירה אתית באותה עת, כאשר היא באלת, קשיבו, זה היה לא יאומן, היא באלת, כנס שבועיים לפני פסק הדין, דיברה פרקלינת מחוז תל אביב לשעבר רוזנטל, והיא דיברה בזכותי ואמרה שם אירוע הוא, זה לא היה צריך לבוא למשפט. היא קמה מתוך הקהל, דורית בניש, ודיברה ואמרה, אתם לא מבינים מה עובר על מי
מי שסבלה תקיפה מינית, היא הגדירה את האירוע הזה, תקיפה מינית, ביוזמתה, פשוט נתנה הוראה ברורה לשופטים, רבותיי, זה לא, והן גם מבולבלות, כלומר, אם יש סתירות, אז אין בעיה, הן גם מבולבלות, כי מה עובר עליהן, כל זה האירוע כפי שאני מתאר אותו, והיא למעשה נתנה הנחיה לשופטים להרשיע אותי בכל. היא עמדה, היא הייתה חריגה, ועמדה בניגוד גמור לכללי אתיקה לשופטים, שלפיו שופט אומר את דברו רק בפסק דין. אבל היא התייחסה בוודאות למשפט שלי. אמרה, לא, אני לא מתכוונת למשפט רמון, אני מתכוון באופן, כולם הבינו שזה כולל בראש ובראשונה השופטים. ולכן אני מאשים אותה בהפרת כללי אתיקה לשופטים, וניסיון להשפיע על השופטים במשפטי להרשיעני. וכולם שיגיבו. כל העבריינים לכאורה האלה, אף אחד לא בא, אנחנו נקבע אותו דיבה, מה הוא משמיץ אותנו? זה לא אשמות פשוטות. מירי גולן, דנינו, מני מזוז, ערן שנדר, רות דוד, שוקי למברגר, רות דוד עצמה אמרה שזה שלא אתנו לי, לא העבירו לי את האזנות הסתר, זה זוועה שפגע בנאשם. היא התובעת מידז. עכשיו, מדינה מתוקנת. אומרים, אלא הזה, אומרים, סליחה, טעינו ובטלים במשפט, אבל לא בישראל. כלומר, למרות כל האמירות האלה של שלושה שופטי בית משפט מחוזי, אחד בא ואמר, הייתה רשלנות, רשלנות רבתי שפגע, האחד אמר, הייתה רשלנות שיש בה, יש חשש לזדון, ואחר כך מבקר המדינה שפגע את ה... שבדק את העניין, אמר, הייתה רשלנות ממשית, ולמרות כל הדברים האלה, ולמרות שהיה ברור שהעניין הזה, הוא לא תקין ופגע בי, לפי כל, בכל מדינה מתוקנת, יש פסקי דין, המשפט הזה היה מתבטל לאלתר, אבל לא בישראל. צפות וצופים יקרים, אם נהנתם מהסרטון, אנא לחצו לייק, והדבר יביא להמלצת האלגוריתם, וכך יותר ויותר אנשים יקבלו חיווי על קיום הסרטון. אם אתם חושבים שהמידע שהובא בסרטון הוא חשוב לכלל הציבור, אנא שתפו אותו. אם ברצונכם לרכוש אחד מהספרים של דוקטור אורי מילשטיין, אנא תיכנסו לקישור שבכותרת הסרט, ומשם תוכלו להזמין בטלפון או במייל כל ספר של אורי מילשטיין שנפשכם תחפוץ. כל טוב, ונתראה בסרטון הבא.